למה פתחתי פרופיל חדש בפייסבוק ומה כדאי לכם ללמוד מהדבר הזה? אז כמו שאתם יודעים, מאוד חשוב לעשות בפייסבוק אימות דו-שלבי 2FA באמצעות אפליקציה חיצונית של אותנטיקציה ששומרת את הקודים האלה. אממה, רוב האפליקציות בעצם יושבות על הטלפון שלכם, ואז אם אתם במקרה החלפתם טלפון או פירמטתם, בעצם האפליקציה הלכה לאיבוד, כל הקודים הלכו לאיבוד, ואז אם אתם נתקעתם מחוץ לחשבון שלכם, אתם רוצים להתחבר, אין לכם את האפשרות, אוקיי? ולכן אני ממליץ מאוד על אפליקציה שנקראת אותי של חברת טוויליו, אוקיי? שימו לב פה, אוקיי? טוויליו אותי, זה בעצם אפליקציה שהיא יושבת על חשבון גוגל שלכם, על הג'ימייל, על המייל שלכם, ובעצם אתם יכולים, גם אם החלפתם מכשיר, להתקין את האפליקציה מחדש, להתחבר לחשבון שלכם, וכל הקודים שלכם יהיו שם. אם בכל זאת נתקעתם מחוץ לפייסבוק, אז אני ממליץ לכם לנסות להתחבר במצב אנגלית ולא במצב עברית, אוקיי? תעברו מעברית לאנגלית, או עדיף מטלפון נייד של מישהו אחר, ששם אתם בעצם יכולים, יכול להיות שהוא יבקש מכם, כשיש את הקוד אימות, אפשר לעשות דרך אחרת, ואז אתם תתבקשו לתת את התעודת זהות שלכם, להצטלם עם סרטון סלפי, ואם אין לכם מזל, זה יזהה אתכם. לי זה לא עבד, ולכן פתחתי חשבון פרופיל חדש בפייסבוק, אז מוזמנים לפרגן לי בתגובות, בלייקים ולעקוב אחרי הטיפים הבאים. להתראות.